אילנות כל כך כבדים כופף הפרי את הבדי חיים שלי, את חום זו השעה המגיעה בנרדמים הילדים אל הביקה מן הגילה תלה שחור ורח ירח כבשה פועה בוכה בדי יש מצב שלא מסתובבים? לא, לא, אין דבר. ישוב תלך אל חק העם, ישכב בדיר וירדם, והתפשש תשאר אותו, והיא תקרא אותו בשם. גמרי, אמרתי שגמרי. מה את מתפללת עדיין? הוא כבר שניים. מלא בקעה לחזות בשנת הילדים ישוב תלך אל חק העם ישכב בדיר וירדם והכבשה תשק אותו והיא תקרא אותו בשם אתה מתוק, אתה יפה כמו שאתה מסלסל. אני יפה. אתה יפה. כן, כן. תקבל את זה. אתה יפה. תודה. בחרת שיר באמת מדהים. מדהים. מדהים, שיר אחד היפים. שיר ישראלי. זה היה מאוד מעניין, השילוב הזה של השירה הים תיכונית הזאת לשיר ישראלי, כל כך מובהק. אבל איך קוראים לך? מה זה משנה? כשנעבוד יחד הוא יגיד לי את השם שלו. האמת שאתה מוכר לי, אבל לא. הייתי בדבוז 2. נכון. אתם הייתם סגורים. כבר אז בכיתי שפספסתי אותך. נכון. אתה שוב הגעת לדבוז, לעונה רביעית. שוב הגעתי לדבוז, כן. אין לך בית, תגיד לי. יש לי בית, אבל אתה כמוזיקאי אמור לדעת שמי שזה בוער לו פה, הוא לא עוזב את זה בשום מקום. הוא חיכה לזה כל כך הרבה, מגיע לו. זה היה נעים, מאוד נעים. אתה נראה לי בחור מקסים באמת, אבל זה לא מספיק, זה לא מה... בסדר. לי זה מספיק, ובכלל עכשיו שהבנתי גם מי אתה, אז אני שמח שהסתובבתי. היה לך שם סלסול אחד שבגללו הסתובבתי. באמת? שהוא היה שלך. איזה כיף. ממש מדהים. תדע לך שבזכות המתמודדים גם אנחנו זוכים להכיר את עצמנו. פתאום אתה רואה מה נוגע בשלומי, ומה נוגע במירי, ומה איפה אביב זז. מה אתה רואה עליי? הסתובבתי לכולם עד עכשיו. פשוט נורא, אני לא יכולה להסתובב, והכפתור הזה קורא לי. זה לא עוגה, זה כזה, תעשבי שנייה. וזה מרדירה כזה, דור כזה. יושב את סברינה, רוצה לאכול את זה. זה הזמן שלך לבחור. אוקיי. קודם כל, תודה שיש לי את ההזדמנות לבחור בכלל בין שניכם. ואבא שלי אמר לי, מי שמסובב ראשון, תבחר בו, זה שלומי. איזה חמוד. מה זה, כולם נורא יפים. היא תאכל אותו לזה. הנה, היא כבר בדרך. ואני שר, שתמים שאני מאושר, אשר בתוכי נשאר. איזה טירוף. זהו, זה קרה, אתה יכול להשתחרר. כן. איפה הם? מסער ובתוכי נשאר. אופה! שעוד לא נגמר. איזה כיף, יאללה. היית מדהים. נו? מדהים. הגיע הזמן. כן. אני מאוד שמח שכן יש לי את האופציה השנייה הזאת, שלא כולם מקבלים אותה. אני רוצה לשמוע מה קורה בתאילנד. אימא. זה כתוב בטלפון, אימא. א', מ', א'. אימא, את שומעת אותי? כן, כן. עברתי את האודישן. אתה לא מבין מה אתה עושה לי.
יכול להגיד לך, יש לך בן מושלם, גם מירי וגם שלומי הסתובבו אליו. שווה לחזור לדה וויס. פעם שנייה, מצליחים. מזל טוב, חיים שלי.